הייתי עכשיו עם אנשים 5 ימים, אני לא יודעת את השם משפחה שלהם אפילו, ואני מכירה אותם רק דרך המוזיקה ואיך שהם מנגנים. זהו חלילי מנגן לה משהו מאוד יפה בעצם, שמגיעים למופע בסוף, שמשלב הגברה מאוד טובה וכלים חיים והרבה הרבה אנרגיה, לבין סדנאות שגם נותנות מקום למוזיקה ותרפיה ולצלילים טבעיים. אנשים שמנגנים ביחד ושרים ביחד, בין אם זה התעסקות בהרמוניה, אני מרגישה שזה תרם המון להיחשף למוזיקה מהסוג שבעצם חוויתי כאן. המורים היו כל כך נעימים, הצוות של נאות סמדר הוא צוות שהיה נעים לדבר איתו ולהבין ממנו וללמוד ממנו. סך הכל אני באמת יכולה לסכם חוויה מאוד מיוחדת שהייתי חוזרת עליה.